באות מם גימל. ויש לנו לדעת, אומר הרב, כי אין עבודת מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא כעבודת מלך בשר ודם. מלך בשר ודם, אין יכול לעבוד אותו כי מן המיוחסים, הנכבדים, הידועים אליו, ויושבים ראשונה במלכות. אנשים חכמים ונבונים, בעלי קומה, בעלי צורה, בעלי עצה, בעלי גבורה, אנשי שם, כדי שיתכבד בהם המלך. אבל שאר ההמון לא יוכלו לעבוד את המלך. כי אם אחרי סיבות גדולות ותחבולות רכו לרצות את שרה בעבדיו, והפחותים שבהם בדברים או בממון, כדי שיודיעו ויכירו אצל הפחות הגדולים. פחות זה פחה, פחה זה שליט. ומן הפחות, פחה, זה שר, כמו הפסוק שאומר, הקריבהו נא לפחתך. הארצך או הישא פניך, יש כאלה חושבים פחתך משון פחות. לא, הקריבהו נא לפחתך, תן את זה לפחה, לשליט. הארצך או הישא פניך, אז לאט לאט יגיע לפחה ומשם יעלו אותו עוד. ומן הפחות יעלה שיכירו למלך עצמו, ולפעמים ישתדל באלה הסיבות, ולא ישיג לעלות את מדרגה העיונה. וישוב בפחי נפש, ופעמים, שלא יהיה לו ממון, ולא יוכל להשתדל ולעשות הסיבות, או גם עבדי המלך פעמים שיקרה להם מקרה ויחשדם המלך על מלכתו, ופעמים על ידי עצמם שלא ידעו להיזהר ויפסידו נפשותם וממונם ויהיו נרדפים חינם. זה שאמרו חז"ל, אל תתוודע על הרשות. לא כן עבודת השם יתברך שהוא נותן כוח ביד כל אחד ואחד מבני האדם, ורשות להתקרב אליו ולעבוד אותו באמת ובאמונה. והוא רוצה בהם, הוא מקבל עבודתם. ואם יחטאו לו, אינו ממהר לעשות נקמה בהם, אלא מעריך פה להם, אולי ישובו ויטיבו דרכיהם ומעליליהם, וירשו שני עולמות, עולם הזה ועולם הבא. ואין יתרון לעבוד בעבודת הבורא יתברך לעשיר מן העני, ולא לגיבור מן החלש, לא לחלש חכם מן הטיפש, כי הוא יתברך חפץ בנפש טהורה ומחשבה נקייה שיעבוד אותו כל אדם. אחד המרבה, אחד הממעיט, ובלבד שכוון ליבו לאביו שבשמיים. כעניין שנאמר, מתוקה שנת העובד עם מעט ועם הרבה אוכל. ובזה יהיה למעלת, במעלת השלמים, כי השם יתברך אינו מבקש מבני האדם, כי אם לפי כוחם, שהוא נותן להם כפי כוחו, מוריד להם תעלומתם ומצמיח להם לחם, ועורך שולחן לפניהם, ומושיע לכל קוראיו וקוראם אליו באמת, ומציל אותם מכל צרה. בין בבית, בין בשדה, בין בים, בין ביבשה, להצילה משאול מטה, מכל גזרה קשה, ולתת להם הטוב. כל מלך רוצה להתכבד על ידי שרים נכבדים, ואנשים רמי דרג ורמי מעלה, זה הכבוד שלו, ואנשים יפים, ואנשים עוצבים, ואנשים לבושים במלבושים מיוחדים, ואנשים חכמים וידועים, וכל מיני חוכמות צריך שיהיה להם. רבותיי, אצל הקדוש ברוך הוא אין קריטריונים. כולם אהובים, כולם ברורים, ועד רבה, עוד יותר מזה, תראו מה שזה. אצל הקדוש ברוך הוא, איזה תפילה היא הכי חשובה? יש תפילה לדוד, תפילה למשה, יש כל מיני, אומר הזוהר הקדוש הגדולה מכולם, תפילה לעני כי עטוף ולפני השם ישפוך שיחו. אין דברים כאלה. רבותי, הבורא יתברך הוא חפץ בנמוכים. אל זה הביט. אל עני ונחה רוח וחרד על דברי. זאת אומרת, דווקא השפלים. הקדוש ברוך הוא יורד למטה לאנשים הכי נמוכים. זאת אומרת, דווקא שחפץ הקדוש ברוך הוא באנשים הנמוכים ולא בגדולים. כי בדרך כלל האנשים הגדולים, מה הם? הם בדרך כלל ישרה בהם הגאווה. אתה יודע, מי אני? הרבה פעמים אני יושב במשרד, יש כאלה, לא נעים להם לשבת מול רב, אז הוא מרגיש נחות, אז הוא אומר לי, אתה יודע, מי אני? מי אתה? בנם של אברהם צחק ויעקב? סבא שלי היה זה, דוד שלי היה. מה אתה חושב שבגלל זה מה יקרה? אני מעריך אותך בתור יהודי, גם אם תהיה, לא יודע מי אתה. זה בכלל לא מעניין. זה לא מעניין בכלל, מי אתה ומה אתה ולמה אתה. זה לא ישנה אצלי כלום כלפיך. אני אכבד אותך תמיד באותה צורה, מאחר שאתה בנו של הבורא יתברך. אני לא חושב שיש איזה משהו שאני יכול להסתכל על בן אדם בצורה נמוכה. אף פעם לא הסתכלתי על אף אדם נמוך. למה מי יודע אם הייתי במקומו, איך אני הייתי נראה? אתם יודעים, חז"ל אומרים, התורה שלנו היא פלא.
אנשים לא מבינים מה זה גדולת התורה, כמה מבט אמיתי נותנת לאדם. חז"ל אומרים, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. אז הרבה אנשים אומרים, מה זה אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו? אם אתה היית במקומו בסיטואציה הזאת, מה היה קורה? אז אחד יכול להגיד לך, בוא הנה, אני אומר לך בבעיה חוץ, אם הייתי במקומו, לא הייתי עושה מה שהוא עשה. הוא צודק. אז מה חז"ל אומרים? טעות! טעות מוחלטת! אל תגיע לך אחד שיגיע למקומו, זה לא תגיע למקומו לסיטואציה שלו. תיוולד באותו בית שהוא נולד. תעבור את כל הצרות שהוא עבר בחיים שלו, שביזו אותו בבית ספר, זלזלו בו החברים, הוא הלך עם בגדים קרועים, לא היה לו ימים שלמים מה לאכול, הוא לא הצליח בחיים שלו. אחרי כל זה, שתהיה במקומו, אני רוצה לראות מה היה קורה לך. אל תגיד, אני הייתי במקומו, אבל אתה לא עברת את מה שהוא עבר. אז מה אתה בא ומשחק לי, אני? אתה בכלל לא דומה. תראו לעצמכם רבותיי שאחד עכשיו ג'אבר, כזה גודל, רואה איזה קטנצ'יק אחד הולך מכות עם אחד גם קטנצ'יק, אומר, וואלה, אם אני הייתי, אם אתה היית, אתה היית אוכל אותו בפיטה. ראה איזה גודל אתה, זה בכלל השוואת כוחות. אנחנו לפעמים שוכחים, בואי נה, תסתכל על עצמך ותראה את עצמך במקומו, בגודל שלו, בצורה שלו, במחשבה שלו, באזור שהוא גדל בו, בחיים שהוא עבר, בצרות שהוא עבר. איך אתה יכול לשפוט מישהו? אל תהי דן יחידי. שאין דן יחידי אלא אחד. מי אתה שתבוא לשפוט? אתה בן אדם, אתה תשפוט? מי אתה? מי אנחנו יכולים לשפוט בני אדם? לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא ממש ממש לא ככה. ממש לא ככה. ואנחנו מצווים להיות דומים לו, לקדוש ברוך הוא, להיות אנשים עם רגש, עם חמלה, עם הבנה. והקדוש ברוך הוא יורד דווקא לנמוכים, למסכנים. אלה אנשים, רבותיי, הכי שפלים, ואין מחזיקים לעצמם טובה, ולא אומר אני, ואני, ואני, ואני. אתם יודעים, פעם עשו, היה מחקר כזה, מה המילה שהאדם אומר הכי הרבה פעמים ביום? אני. אני, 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 אני. אללה, שתוק כבר, יש לך, אתה מת על עצמו. מה אתה? מי אתה בכלל? תגיד, מי אתה? עכשיו, פה עוד שנייה, אתה לא פה, אח שלי. עוד שנייה, אתה רואה שלט לבן עם אותיות שחרות. מי אתה? עפר רימה ותולעה. קדחת. אז מה אתה? רבותיי, לפני שבועיים בר מינן באור יהודה, ילד בן 10 ישן לא קם. ילד בן 10. דום לב. הוא עכשיו בפג'ה, 2 בר מינן, 1 בן 44, 1 בן 30. פום, פום, אין אנשים. אנשים אוהבות לילדים, אין כלום. לפני חודשיים הייתי פה בפג'ה, ילד בן 4 וחצי. הלך לבית ספר, בום, נפל, הלך הילד. אין דברים כאלה, כלום, פאף, אין ילד, אין בן אדם, אין בום, רעם ביום בהיר, כי עלה מוות בחלוננו, אומר הנביא. מה זה מוות בחלוננו? מרשי, בדרך כלל, מאיפה נכנסים? מהדלת, שאדם מת מבוגר, אז זה נכנס דרך הדלת המוות בר מינן, אבל מהחלון, זה לא דרך הטבע, לא נכנסים מחלון, נכנסים מדלת, בחלוננו בר מינן. אז מה בן אדם, מה אני ומה חיי, מה אדם, אפר אני בחיי קל וחומר במיטתי, אדם מתגאה, אדם שמתגאה הוא רחוק מהקדוש ברוך הוא. אדם שמתגאה, הקדוש ברוך הוא אומר, אין אנו ואני והוא יכולים לדור בעולם אחד. שנאמר גבה עיניים, או חב לבב, מה זה גבה עיניים? גבתן, חב לבב, אני, אותו לא אוכל, אל תקרא אותו אלא איתו, אני והוא לא יכולים לדור בעולם אחד. הקדוש ברוך הוא זורק אותו מעל פניו. המידה הכי מאוסה בעולם, ואם כל חטאת, שורש כל המידות הרעות גאווה. גאווה. לא נאווה תהילה, הוא והוא והוא יחליט והוא יגיד והוא, והוא, והוא המוציא והוא המביא ואני ואני ואני. אחד כזה הולך להיות איש של משפחה. בחיים הוא לא יכול לסדר עם אישה. אחד כזה לא יכול להיות איש של משפחה, הוא לא יכול להיות אבא. הוא לא יכול להיות חבר, הוא לא יכול להיות כלום. הגמרא אומרת מאן דיאיר, שימו לב למילים. מאן דיאיר אפילו אין שביתה לא מקבל. פירושו של דבר, מי שגאוותן אפילו אנשי ביתו שונאים אותו. אי אפשר להשבת ליד גאוותן, אתה כל הזמן, השחצנות שלו נותנת לך מרחק כאילו, בואנה, יש פה הבדלי מעמדות, אה? תשים לב לעצמך, מי אתה? אתה רציני? הבדלי מעמדות, דוד המלך במזמור שאומרים בבית האבל. אתם יודעים שם כתוב, פי ידבר חוכמות והגות ליבי תבונות. מה כתוב שם? יחד עשיר ואביון. רבותיי, במשך החיים של האדם אתה יכול לשים לב מי עשיר ומי אני. לפי בגדים,
היום זה גם נהיה, הוא עושה ככה, מה שלומך? הוא איזה שעון, שתבח שמו לעד, 200 אלף דולר. שעון 200 אלף, הראש לא שווה שקל. שעון 200 אלף, ראש שקל לא שווה. מה אתה מתגאה? עתיק ג'יימס בונד, בכלל המכונית בחוץ, איזה בית! אומר דוד המלך, תדע מתי אתה יכול לראות שוויון זכויות? הכל שווים בפני החוק, הכל שווים בפני החול. כשמגיעים לחול, אני אקח בן אדם עכשיו, בר מינן בבית ההלוויות, ויש שם שני מיטות. על מיטה אחת, שוכב אחד, בר מינן בדרך לקבורה, ועל מיטה שנייה עוד אחד. האם יש מישהו שיכול להצביע לי מי העשיר ומי העני? למה אי אפשר? יש תלבושת אחידה, לא מרשים לבוא עם ג'ינס של ליווייס. לא מרשים לשים כובע של, איך קוראים לו, ההוא? בוס. לא, אין פה בוס, אח שלי יש בוץ. אין גום. אתה מבין? לא עניבה, לא בוסם של אני יודע מה, אני לא יודע איזה שמות יש להם, ורסאץ' שש מר... הלו, פה אין כלום. אפילו גרביים אתה לא מקבל. שמים, סוגרים, הולכים. אין הבדל בין השיר לעני. אז מה היה כל הרעש, כל החיים? אתם יודעים, הרב אליעזר בן דוד, עליו השלום היה תמיד חכם עצום, היה גומר כל שנה את כל השס. היה יהודי פלא, ירא שמיים, מידות, אין דברים כאלה. הוא היה בעל חסד, אי אפשר לתאר. היה מסתיר את עצמו, והיה לו דרשות פלא פלאות, אז הוא אמר פעם. אמר פעם אחת הייתי בלוס אנג'לס, והלכתי שם על איזה עשיר אחד, שיעזור קצת לישיבות ולזה. אז הוא אומר, הגעתי אליו, ואין שם באזור שלהם מקווה. אומר, נסענו 3.5 שעות עד הים, בשביל לטבול ביום שישי. אומר, שהגענו לים, והוא מיליארדר, אומר, יש לו כסף, בלי סוף. הרב עשה אצלו שבת, אז הם יכולים למקווה לים לטבול. אז הוא אומר, שהגענו לים, התפשטנו כדי לטבול. אז הוא אומר, כשהתפשטנו כדי לטבול, נכנסנו למים, תפסתי אותו, אמרתי לו, תגיד עכשיו את האמת, מי יותר עשיר, אני או אתה? שתיהם ערומים. אמרו עליי, אי אפשר להגיד כלום! מה זה שווה, תגיד? עירום באתי, אומר איוב, ועירום אשוב שמה. אז מה כל בלבולי המוח? הקדוש ברוך הוא אדם יראה לעיניים. אנחנו רואים, וואו, תראה איזה בגדים. והשם יראה ללבב. אל תבט אל יופיו ואל גבח כאומתו כי מיסתיו. לא שם השם מסתכל. השם מסתכל על נדבכי הלב. מי אתה באמת? אתה זה פה. הלב שלך. הרחמים שלך. הנתינה שלך. הקבלה שלך את האחר, את השונה. את אותו אחד שלא כל כך הדעה שלך מסתדרת איתו ומתיישרת איתו. פה נראה אותך מי אתה. פה זה כבר מלחמת עולם. כאן זה כבר מתחיל להיות מלחמה אישית שלי עם עצמי. רבותיי, איזה הוא גיבור? זה לא הגובר של חברו. זה לא גיבור. זה לא גיבור. זה יותר חזק ממנו, אוקיי. מחר יבוא אחד יותר חזק לך, יפרק אותך. איזה הוא גיבור? כובש את יצרו! הופה! לא, לא, אני לא עושה. וואו. איך אומר הנביא? הוא מושל ברוחו, אומר שלמה המלך מלוכד עיר. טוב ערך הפיים מגיבור. מה זה ערך הפיים? הוא מעריך פה, מישהו מרגיז אותו? הוא מושל ברוחו מלוכד עיר. אחד לחד עיר שלמה. אתה רואה את זה שמשל ברוחו? הוא הצליח להתגבר על ניסיון של גנבה, גזלה, עושק. הוא יכל לשקר מישהו בעבודה, אני יודע, הוא עובד פרטי, הוא יכל לשקר אותו, והוא הבא ואמר אמת. הלו, הוא יכל להוציא פה חבילה, סטפה, ואומר, אני לא עושה דברים כאלה. יש מישהו שמסתכל עליי. עין רואה, ואוזן שומעת. יכול מעשיך בספר נכתבים, אח שלי בסוף מראים לך סרט טורקי. יודע מה זה? סרט שאתה בוכה. למה? חשבת שלא רואים. כמה רואים, איזה מצלמות. זה לא סתם מצלמות, זה מצלמות שמצלמות גם את הלב שלך, מה חשבת באותו רגע, עם תרגום, מה חשבת? זאת אומרת, אין לאן לברוח. אם אני מגיע למצב, רבותיי, של יראת שמיים, אברהם אבינו פרשת השבוע, רק כי אמרתי, רק כן יראת אלוהים במקום הזה, והרגוני על דבר אשתי. שאין יראת שמיים, זה ג'ונגל. זה ג'ונגל, רבותיי, זה ג'ונגל. חז"ל אומרים, ותעש אדם כדגי הים, כתוב בפסוק. שואלת הגמרא, מה זה ותעש אדם כדגי הים? ומה אני דומה לדג? מה, אני עושה ככה? אני עוד לא עושה ככה. יש לי קשקשים? גם לא, אולי בסערות, יש שם פה נגד קשקשים, יכול להיות. תגידו לי, במה אני דומה לדג? אני לא דומה לדג. אומרים חז"ל, ותעש אדם כדגי הים, מדגי הים קטן בולע את הגדול, גם בני האדם, כל אחד רוצה לבלוע את החבר שלו, יותר קטן, תן לו ביס. אדם לאדם זאב, מכירים את המושג? זעזע. למה? למה אתה עוקץ אותו?
בשביל מה? מה חשבת שהקדוש ברוך הוא ישחרר חייו? כי מלאה הארץ חמס מפניהם, על מה נחרב העולם? מבול! שאה מלאה אבונות, גזל מקטרס בראש כולם. מלאה הארץ חמס והיא גם שחיתם את הארץ. זה מה שנחתם גזר דינם של דור אבול, על גזל. למה? ממתי שמענו של גזל חייבים איתה? ממתי? ועדים אחד התשובות, ראיתי פעם נפלא מבהיל. הוא אומר, תראה, הקדוש ברוך הוא נתן לאדם משהו נפלא. הקדוש ברוך הוא חכמה בכל מעשיו. אז אין בעל הנפשות פוגע בנפשות תחילה. אדם עשה טעות. מה, השם אשר ייתן לו מכה, יערוג אותו? לא מתאים. איפה למדנו את זה? למדנו את זה מנגעים. יודעים, בתורה יש פרשת מצורה, תזריע מצורה, שם מדבר על כל הנגעים. יש נגעי בתים, יש נגעי בגדים, ויש נגעי גוף, שאדם נהיה מצורה בעצמו. בהתחלה שהאדם לא בסדר מדבר לשון הרע, כנגע נראה לי בבית. קורא לכהן, הכהן בודק, אחרי זה עם האדם, עדיין לא הבין, שנותן לו נגעים בבגדים שלו. אם גם שם לא הבין, נותן לו נגע בגוף שלו. אומרים חזל, תראה כמה שלבים השם עשה עד שיגע לגוף של האדם. שהקדוש ברוך הוא רוצה להיפרע מהאדם, הוא לא פוגע בו. אתם יודעים מה עושה? לוקח לו את הממון. אתם יודעים שמי שעני חשוב כמת, במקום להרוג אותו, לוקח לו את הכסף. אבל כל זה טוב שהכסף הוא שלו, אבל אם הוא גזלן, איך הוא ייקח לו את הכסף? הכסף לא שלו, הוא גזלן. אז אין מה לעשות, חייבים לפגוע בו. דור המבול קיבלו פצצה על מה? על הגזל. למה? אין להם מה לשלם. הכסף לא שלך, הגזלן. אז מה הוא ייקח? לוקח לו את הראש. מביא לה לרעיון, שכל אחד יבין, רבותיי, כמה הקדוש ברוך הוא רחמן, וכמה האדם מנסה להתחכם ולהיות... תגיד לי, מה אתה חושב שהוא לא רואה אותך? אתה חושב שאתה יכול לברוח? תהיה טוב, תקבל טוב. תעשה רע חלילה. גומל לרשע רע, כרשעתו. אין לה לברוח. אז מה האדם חושב שהוא חכמולוג? ומה יותר כיף מלהיות טוב? תגידו לי אתם, כמה הרגשה טובה זה להרגיש שעזרת למישהו? אין, אין, אין מילוי כזה, אני אומר לכם, אין בעולם מילוי כזה, תאכל במבה, תאכל ביסלי, תאכל שוקולד, תאכל שווארמה, תיסע להוואי, תעשה מה שאתה רוצה, בחיים שלך לא תרגיש את ה... וואי, חזרתי לו, צלתי את המשפחה הזאת. בונה, בזכותי יש לילדים עליהם אוכל היום בבוקר. וואלה, אני צלתי את האבא הזה, בזכותי האבא הזה חי ויכול לפרנס את המשפחה שלו. נתתי לו עבודה, עזרתי לו. איזה הרגשה הזאת? איזה הרגשה נפלאה, זאת אומרת, רבותיי, להיות גומל חסד, עם אשתך, עם בני ביתך, ואנשים מבולבלים. הרבה פעמים אנשים חושבים שהחסד זה לעשות בחוץ. לא, החסד נתחיל מהבית. אני אהיה עירך, אני אהיה ביתך, קודמים לעניי עירך. ואני אהיה עירך, קודמים לעניי עיר אחרת. ואני אהיה ארצך, לעניי ארץ אחרת. זה מתחיל קודם כל מהסביבה הקרובה שלך. ותראו מה חז"ל אומרים. על הפסוק. הגמרא אומרת על הפסוק, אז תקרא והשם יענה, תדבר והשם ישמע. מי זה? על מי זה נאמר? תקרא, השם יענה. ישר אתה מקבל תשובה. תדבר והשם ישמע. מי זה? אומרת הגמרא, המקרב את קרוביו, ואזן את בניו ואת בנותיו שהם קטנים. מה, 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 מה אמרת? עליו נאמר, אז תקרא והשם יענה, תדבר. זה נשמע לנו הכי הזוי, מה, מקרב את קרוביו? תגיד, מקרב את רחוקיו. רבותיי, הדבר הכי גרוע, הכי קשה בעולם זה לקרב את הקרובים. אפשר לעזור לכל העולם, שמגיע לך מישהו, אתה יודע, הוא יסתדר כבר. אין לו זמן לבן שלו, אין לו זמן לבן שלו, אין לו אשתו, אין לו זמן. הוא עוזר לכל העולם. ולהם לא. רבי חיים ויטל כותב בספרו שערי קדושה. מי שעושה חסד עם כל העולם, ולא עם בני ביתו בשמיים, כל החסדים שלו נחשבים לכלום. שמעתם? מרחו. זה לא בדיחות. מה שווה יעקב. אתה יכול בבקשה בעלי להוריד את הזבל? אתה אמר לי, נראה לך זבלן? אח שלי, בעל בגימטריה זבל, מה הבעיה שלך? לא הבנתי. אתה לא יודע את זה? תעשו מה שבוא נתי, גימטריה קטנה, מה זה? בלי אפסים. בעל, בית זה 2. עין זה 7, תוריד את האפס. למד זה 3, כמה זה ביחד? 2, ועוד 7, זה 9, ועוד 3, כמה זה? 12. בוא נעשה חשבון זבל, כמה זה? עין זה 7, בית זה 2, למד 3, 12. אז מה אתה רוצה? בשום שלך רמוז, לאן אתה צריך ללכת? אז מה אתה מבלבל את המוח? ואנשים, מתבייש לרד, לוריד... תקשיבו טוב לסיפור מזעזע. מישהו הגיע למרן הרב שר, לרב שר מזה, הרב מפונוביץ' עליו שלום. הרב, בא לו, כן, אני יכול לדבר איתך משהו קשה, מפריע לי, אני לא יכול ללמוד תורה, אבל מה קרה? אמרו לו, הרב, אשתי אומרת לי להוריד זבל. תראו איזה טמבל, וזה לא כבוד התורה, אני חושב. שמעת את הטמבל הזה? אני חושב שזה כבוד התורה שאני אוריד זבל, אני ממש מצטער, אני אומר לך, מה זה, אני אוכל לפעמים מבית ואוריד עם זבל? זה ממש חילול השם. הרב אמר לו, אתה צודק, שלא תעיז להוריד זבל. כן, הרב, כן. רבותיי, מחרת בבוקר,
שמונה בבוקר, הרב מפונוביץ' דופק לו בדלת. כן? באתי להוריד את הזבל, לך זה לא כבוד התורה. לי זה הכבוד הכי גדול. תן לי, הרב! אני מוריד את הזבל. סליחה, הרב! תגיד, אתה דפוק? תגיד, אתה נפלת על השכל שלך? מתי אנשים לא נורמליים? להוריד זבל זה ביזיון? להשאיר זבל בית זה ביזיון, תוציא אותו החוצה. מה הבושה בזה? לא הבנתי. זה הכבוד שלך שאתה עוזר בבית שלך. אנשים רואים את זה כנחיתות, אני עוזר בבית אז אני לאף לאף. מה, עוד מה תשימי לי חצאית, יש כאלה, תגיד לי, מה אתה מבלבל את השכל? מאיפה הבאת את השטויות עליו? רבותיי, תבוא אליי הביתה, אני עושה כלים. אני שוטף את הבית. אני מבשל. אין משהו שאני לא עושה. האם הזקן? והאם הכל? דורון, אני עושה? תשאלו אותו. מי שנכנס אליו, אומר, רב, אני לא מאמין. תתחיל להאמין. תגיד, אני מאמין, ולא שאתה אומר, כל יום 13 יקרים, תוסיף עוד אחד. מה אתה מבלבל את השכל? למה, זה בושה? אין דבר יותר נפלא מזה. אני ביום 67 שבת, אני רוקד. אני זוכה לבשל לכבוד שבת, תגיד, אתה מטורף, זה עבודת כהן בבית המקדש. אני מתבייש במה שאני עושה. אני שמח, ולא עושה חשבון לאף אחד. אני אף פעם לא עשיתי חשבון לבני אדם. בחיים שלי לא. אנשים היו רואים אותי בתור רב בשכונה, נותן שיעורים, רבותיי, עם מאות אנשים, והייתי עובד גנן. בשכונה עם החרמש, עם המגזמת. הייתי מטטה רחובות בשכונה, בבניינים, זוכר? מטטה את כל הקריה. למה? קניתי דירה והייתי צריך כסף. אז עשיתי חשבון למישהו, עם אחד משהו אמר לי, הרגע, הרב גנן או רב? אמרתי לו, רב גנן? אז הוא אומר לי, אתה לא מבין כמה אני מעריך אותך עכשיו. תעריך, לא יודעת מה אני כבל מעריך, תעריך, אל תעריך. אכפת לי, זה מעניין את הסבתא שלי. גם אם לא תעריך, זה לא מעניין אותי, כי אני יודע מה שאני עושה. אם אחד מישהו ניגש אליי ואמר לי, תשמע, זה חילול השם. זה לא כבוד התורה. אמרתי לו, וזה כבוד התורה שאני אהיה בעל חוב? תגיד לי, מה הקשקוש הזה? אמרה אומרת, פשוט נבלתה בשוק, פשוט נבלה בשוק, תעשה את המלאכה הכי בזויה, ולה תימה, אל תגיד, כהנה רבה אני, אני כהן גדול, גברה רבה אני אדם גדול, לא מתאים לי. אין מלאכה שמבזה את בעליה. ממי אני אתבייש? בחיים שלי לא התביישתי מכלום, ולא התבייש מדבר שאני לא גונב? אני לא מתבייש. פעם לא התביישתי. אני הייתי פה בישיבה, בתחילת הישיבה, רבותיי, הייתי פה רב, מלמד אותם. סיים ללמד אותם בבוקר, נכנס למטבח, מבשל להם ארוחת צהריים. אתם יודעים, לא היה פה טבח. כל יום אני הייתי מבשל להם. בוקר וצהריים, אני הייתי מבשל. הרב, זה לא... סתום את הפה שלך, לך שבתי ללמד, אל תבלבל את המוח. אני אעשה חשבון למשהו? אני בחיים שלי, אני הייתי פה מנקה את השירותים. הייתי לא נקי, הייתי מנקה. אני לא צריך, אין אצלי גינונים. לא היה ולא נברא. אני לא בן אדם של גינונים. אני יודע מה האמת. מה צריך לעשות? אני עושה. מה אני מחפש? לבוא ווואו, כולה, וחכה, אתה רוצה לדבר עם הרב, תעבור דרך ההוא, שהוא ידבר איתו, אולי אתה עוד מה תסכל לדבר איתו. בלבל את המוח, כנס לדבר איתי, למה מי אני? מה אתה? מה כל המהלכים האלה? אני אף פעם לא אהבתי את זה ואני לא אוהב את זה. אני רק אומר דבר אחד, רבותיי, אדם צריך לדעת. איך שאתה מתנהג עם האחרים, השם מתנהג איתך. אתה עושה מהלכים עד שיגיעו אליך. גם אתה, עד שתגיע לקדוש ברוך הוא, תראה, ישלחו אותך למעלה חאול. עד שתגיע לקדוש ברוך הוא, נראה מתי תגיע. לא! רבי לוי יצחק מברדיצ'ב עליו השלום. ישב בסוכה. אתם יודעים מה זה רבי לוי יצחק? כמה חסידים היה לו? סוכה מפוצצת. אתה כולם קדושי עליון. פתאום נכנס איזה יהודי פשוט. אז אמרו לו, מה? אתה לא נכנס לפה? מה, מי אתה בכלל שתיכנס פה? רבי לוי אומר לו, תגיד לי. מה זה שאתה תכנס אותו, יושב לידי. אמרו לו, הרב, לא מספיק שהוא נכנס גם לידך. אמר, אני אגיד לכם משהו. אמר לעתיד לבוא סוכת ראש של לוויתן. ואני רוצה להיכנס, שם יגידו לי, מי אתה לך? תצא החוצה. אני אגיד לה, הוא לא שם, גם אני נכנס איתו. טוב, כנס. השבנתם שיטת חשיבה. מה אתה בלבל את המוח, מה אתה? מי אנחנו, מה אנחנו, מה חיינו, מה כוחנו, מה גבורתנו? אדם צריך להיות שפל ברך, שייף עייל, נכנס בכפיפה לבית המדרש, שייף נפי, גם יוצא יוצא עם כופף, וגריס באורייתא תדירה, לומד תורה כל הזמן. ולמה חזיק תיבותא לנפשי? אל תחזיק טובה לעצמך, אני, אין כלום. כמו שנכנסת, כמו שיצאת. השם נתן לי זכות ללמוד תורה, השם נתן לי זכות לעזור למישהו. אני עזרתי לו? השם עזר לו דרכי, זיכה אותי לזה לעזור לו. אני יכול לעשות משהו? אני לא יכול לעזור לעצמי. מתי אדם לא יכול לעזור לעצמו? אם השם חלילה מחר בוקר מחליט שאדם לא קם במיטה, הוא לא יכול לעזור לעצמו. אדם עם חום גבוה לא יכול לעזור לעצמו, צריך תינוק שיעזור. מי אנחנו? מה ההרגשה הזאת של העליונות? הקדוש ברוך הוא רבותיי אוהב את הנמוכים, את האנשים השפלים. הקדוש ברוך הוא אומר המדרש,
על הפסוק, אלוקים יבקש את נרדף. אתם יודעים את מי הקדוש ברוך הוא אוהב? את הנרדפים, לא את הרודפים. אומר המדרש, בוא תראה, מי מקריבים בקורבנות בבית המקדש? ראיתם פעם שמקריבים משהו טורף? בחיים לא. מי מקריבים? כל הנרדפים. כבשים, נטרפים. פרות, נטרפות. כל הנטרפים מקרבים בבית המקדש. שום דבר טורף אין בבית המקדש. האלוקים יבקש את נרדף. את הנרדפים השם מבקש. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. התורה כולה הוד והדר. כי היא באה מהבורא יתברך, והוא כולו טוב. אין רע חלילה. הכל טוב. והוא מלמד אותך, אני השם אלוהיך מלמדך להועיל. מלמד אותך להיות בן אדם. תלך בדרך נכונה. תדע לך שאני לוקח אליי לעבוד, לעבודה שלי את כולם. אין סלקציה. אין קריטריונים להתקבל. כולם אהובים, כולם בורים. בוא! עשית טעויות, אתה בן אדם נהלך, אתה בן אדם מטורף, אתה בן אדם רע, אתה בן אדם רשע, עשית את כל הטעויות. בשנייה אחת עושה תשובה שאומר לך, דף חדש, בוקר טוב, עכשיו נולדת. גר שנתגייר כקטן שנולד דמי, בעל תשובה כאילו נולד עכשיו. מה עם כל העבירות? אין כלום. מה? אבל אי אפשר לתאר את זה. אי אפשר לתאר את גדולת רחמיו של הקדוש ברוך הוא ואת ה... אי אפשר לתאר את זה. אי אפשר לתאר את זה. אנחנו לפעמים לא יודעים לסבול את הילדים שלנו. לא יודעים לסבול אותם. אתה לא מבין מה עובר עליו? אני מת על הבדיחה הזאת של ההורים. זו בדיחה ישנה וכל הזמן נמשכת. אתה יודע מה, אני הייתי בגיל שלך? מה היית בגיל שלי? קדחת, מה היית? בלבן את המוח. הוא לא יספר לו את השטויות שהוא עשה. אתה יודע מה, אני הייתי בגיל שלך? מה היית? על הפנים היית, אבל מה הוא יספר לו? הוא יספר לו את הדברים הטובים. מה אתה בלבן את המוח? עזוב אותך, נו. בוא בינינו, עיני עיני, אני איתך. תגיד את האמת, כמה טעויות עשית? כמו שיש אנשים חוזרים מטיול, נוסעים לטיול בשביל מה? ליהנות. אבל מה לעשות שהדמיון כנער שוטף, והמציאות היא קבלת קצצות לפנים. הוא הלך לשקיע את הים של הכסף שלו בטיול, והוא חייב לחזור. איך היה הטיול, אחי? טיול של הלייף. בתוך הלב הוא אומר, כן, לא יספר לו ששם הקושי שדד אותי, שם הוא פיצץ איתי מכות. את זה הוא לא יספר. מה יספר? כן, פה הייתי, תוך הבטן שלו, הוא אוכל את עצמו. לא נעים לספר דברים לא טובים. שמה, בכל זאת, שמה, אחי, לא נעים. מה, אתה תספר לבן שלך כמה היית דפוק? אתה לא תספר לו, נכון? אז מה הקטע? לשקר? שום עניין לא. וחוץ מזה, אני רוצה לספר לך, גם אם אתה בגיל של הבן שלך, באמת היית מוצלח, אל תשווה את הדור שלך לדור של הבן שלך. הרבותיי, אני רוצה להגיד לכם, פעם, היה פערים של כמה שנים לראות הבדלים בין הדורות. היום, דקה לא דומה לדקה הבאה. הדור הזה מפגר, מטורף. מטורף, רבותיי, פחד. שאני אומר מפגר, לא מבחינה שכלית. חכמים מאוד, חכמים בטירוף. הם מפגרים, הם מאחורה. רבותיי, אין להם יכולת להכיל את הטירוף שיש בעולם הזה. הם לא יכולים להכיל את הכמויות של, של המדיה, של זה, ואין להם כלום. הוא עושה הכל כביכול ואין לו כלום. הוא ריק. הוא ריק. למה הם חפשים סמים ואלכוהול וכל השטויות של העולם? אין רקנות, הוא חייב לצאת, לברוח מהמציאות הזאת. אז לברוח, זהו בר מינן חלילה, לשלוח יד בנפשו, או שהוא נכנס לשטויות הללו. האדם שיושב ועוסק בתורה ומכיר את המציאות שלו הפנימית, והוא מתבלה בטוב הזה, וואו, רבותיי, אנשים יכולים להגיד מה שהם רוצים, יכולים לדבר. קשקש, הדתיים חיים את הכיסאות, הדתיים שרלטנים, הדתיים מוצצי דמים, הדתיים והדתיים. אין, אח שלי, אני מבין את הנקודת מבט שלך. גם אני הייתי במקום שלך, הייתי חושב ככה. אבל רבותיי, אני נמצא עם בחורים, אני כבר 30, יותר מ-30 שנה נמצא בקטע הזה של התשובה, ואני רואה אנשים איפה היו, ואני רואה איפה נמצאים היום, אני רואה באיזה גאווה הם הגיעו אליי. איזה התפרצויות היה להם פה. אתם יודעים מה, היה פה, היה פה בית משוגעים פה. אתם יודעים איזה בחורים משוגעים היו פה? אתם יודעים איזה קרבות אני הייתי צריך להוציא אותם? מטורפים על כל המוח. לא, זה לא שיש לו פתיל קצר, אין פתיל. הוא פתאום מתפוצץ. אין פתיל. פתיל, אין פתיל. פום, וואלה, עכשיו תעצור, תראו להם משוגעים. אני אומר לכם, אני יום אחד, יש פה אחד התלמידים שקוראים לו אור בחר, השם ישמור אותו, למד פה בישיבה במשך שנים, הגיע לפה פרא אדם. אבא שלו אמר לי, זה פרא אדם. רבותיי, הוא הגיע לפה, שנים הוא היה בישיבה, ברוך השם, זכיתי לחתן אותו, היום הוא הבחור ירא שמיים, משפחה לתפארת, צדיקים. בחתונה שלו, המפקד שלו מהצבא יושב לידי.
היא תגיד לי, זה אתה הרב שלו, אה? הוא אומר, אוקיי. אבל עשיתי משהו לא טוב. אמרתי, תגיד לי, אתה קוסם? הוצאתי את הכל ואמרתי לו, תראה, לא יצא לי שפן. אני לא קוסם. הוא אומר, תגיד לי, איך הצלחת להשתלט על הבהמה הזה? זה המילים שלו. הוא אומר, אתה יודע איזה מטורף זה היה? הוא רדף אחרי אנשים, הוא היה עובד במטבח, הוא רדף אחרי אנשים עם סכין, כזאת, אם אני לא עוצר אותו, הוא שוחט אותה. הוא היה משוגע! הוא אומר, תגיד לי, איך עשית אותו כזה רגוע? יש לכם סמים? אמרתי לו, כן, אנחנו לוקחים גרס של גוש קטיף. בלי תוליים. אמרתי לו, פקק גדל, אנחנו משתמשים בסמים. אנחנו מוצאים אותם משם. אז מה אתם עושים? אמרתי לו, תראה, יש ספר אחד שקוראים לו, זה ספר תולדות אדם. בראתי לו יצר רע באדם, בראתי לו תורת דבלים. אם לא ינסו את התרופה שנתן הקדוש ברוך הוא, זה לא מילים שלי, זה מילים של הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו בספרו, מסילת ישרים, אם לא ישתמשו באותה תרופה שנתן זה שברא את האדם, הרי שום תרופה לא תועיל. מתנס לא יעבור את הילדים יותר טובים. כדורגל יעשה אותם יותר משוגעים. רבותיי, שום דבר, אין תרופה בעולם שיכולה לשנות נוער. תפסיקו לבלבל את המוח. יכול להיות שהתרופה הזאת היא, אוקיי, בזמן שהוא פה הוא יהיה חמודי כזה. אולי. אבל זה לא יהפוך אותו למישהו אחר. אבל רבותיי, כשאדם יושב כמוכם עכשיו ושומע דברי תורה ומבין, וואו, כמה זה נכון הדברים? מי אמר את החוכמה הזאת? זו חוכמתו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, יוצר האדם. שהוא יצר אותנו, הוא ידע יצרנו. הוא יודע בדיוק מה זה, הוא יודע לתת את התרופה. מישהו יכול לתת את התרופה אם הוא לא בקיא בכלל מה זה המחלה הזו? לא. לא יכול בחיים. לכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. שהיום, לצערנו, אחד הדברים, שזה הנשק של התקשורת, זה ההפחדות של אחרי הבחירות. מה יהיה פה במדינה? חרדי הוא עליך ישראל, יקרעו אתכם. תגידי, אתם השתגעתם, מה אתם בלבלים? למה שלא צעקתם שעלה השמאל? זה באמת היה במה להפחיד. אתם יודעים, אם היינו יודעים באמת לפני הבחירות הקודמות מה הם יכולים לעשות לנו, האנשים היו רועדים. אבל שם הכל בסדר, מותר להם, מותרים לכם, שרואים לכם, יכולים לכם. תגיד לי, מה זה פעם ראשונה שדתיים בממשלה? מה הם עשו? מישהו פעם קיבל כפות? מה? מישהו נכנס לך פעם לכיס? מישהו יפריע לך לעשות מה שאתה עושה בתור חילוני? פעם לא. הפוך. רבותיי, הרב אריה דרעי, הרב, וגם הרב, שמעתי את זה שסיפר את זה, הרב, זה אמיר כהן. רבותיי, זה דברים בדוקים. הוא אומר, היה בתוך המגירה שלהם, דברים שאתם לא יודעים. לאחרי הבחירות, היה להם תוכניות לקרוע את החרדים. ואחד מהתוכניות, תקשיבו טוב, תראו איזה כפייה חילונית, אתם אומרים כפייה דתית? בחיים לא הייתה. יהיה אסור לעשות אירוע בהפרדה בחיים. לא פרטי ולא כללי. זאת אומרת, אם אני חרדי, אני אפילו אדמור, רוצה לעשות אירוע בהפרדה, אסור לך. זה נגד החוק, יכולים לעצור אותך. תגיד לי, אני אמרתי לך פעם, תראו לעצמכם רבותיי שעכשיו החרדים עולים, אין יותר אירועים מעורבים. מי נוקר פה במדינה? אתם תארים לעצמכם? מי אתה שתגיד לי מה לעשות באירוע שלי? אני רוצה, לא הזמנתי אותך, אני לא מפריע לך, אתה לא מפריע לי. מה העניין? אין חוף מעורב, אין חוף נפרד, לא בים ולא בבריכה. אתם מבינים מה המשמעות? זאת אומרת, להגיד לנו, אם זה היה קורה, חרדים הולכים לא לים, לא לברכה, אירועים לא היו עושים מתחתנים בבית. זה בדוק, פשוט. הם החליטו שאם, זה ברור, שאם לא, בתלמודי התורה לא ילמדו ליבה, כן, ליבה, לב ליבו של העם היהודי, אז לא יקבלו תקציבים לגמרי. אין כלום. ויש החלטה ברורה של כל הרבנים, שאם זה היה קורה, סוגרים את כל תלמודי התורה. אסור להכניס את זה. זה נגד כל דין. מה זה סוגרים? היו סוגרים את הברזים מהם, היו מתחילים להיעזר בנדיבים מחוץ לארץ ולוקחים מההורים ים של כסף כדי לכסות את הלימודים של הילדים שלהם. אברכים לא יקבלו יותר הנחות בארנונה, אברכים לא יקבלו כסף הנחה בגנים. בקיצור, כל הגזרות, תגיד לי, מה אנחנו עשינו לכם? למה אתה מחפש אותנו? מה עשיתי לך? מה, אנחנו כל כך רעים? מה? מישהו שיסתכל עליי, אני בן אדם רע? אני עושה רע לאנשים? אתם יודעים כמה הורים באים נשקים את הידיים, הרב, הבן שלי, אם לא אתה היום עבריין, רוצח, מטורף, מתועב, לא יודע אם הוא היה מת כבר מזמן, הוא היה בכלא כל החיים שלו. על מה? מישהו משלם לי שקל מהעירייה או מהמדינה, על מה שאני עושה פה עכשיו, מה שאני עושה כל הזמן? קשקושים ואבנים. יום שלישי הלך לשיעור ביהוד, משותן לי שקל. אני הייתי ביהוד, רבותיי, אני עד היום ביהוד כבר למעלה מ-30 שנה. בחיים לא הייתי שם בעירייה לדבר עם מישהו, לבקש ממנו איזה טובת הנאה, לא מכיר אותם בכלל. אני לא סוג של אדם כזה. אני עם הבן שלי שמואל לא מאחורה, שיהיה בריא. עד היום לא הייתי מכיר את העירייה, לא היה גם את המקום הזה.
אני יודע שלא יודע להתערבב, לא יודע, לא יודע איך עושים את זה בכלל, אני לא יודע. יש לי בעיה בדברים האלה, לא יודע, אני יודע לשבת ללמוד וזה, לא יודע כל שום דבר. אז מה הקדוש ברוך הוא מצמיד אליי איזה מישהו שיודע וישתבח שמו. אבל תבינו מה אני מדבר איתכם, זה טורף. אתם יודעים כמה שלומי בית אני יושב פה, עכשיו רק כשאתם יושבים פה איתי, עכשיו סיימתי שלום בית עם זוג. לפני שבועיים הלכתי לזוג הביתה, ישבתי איתם עד 12 הביתה, אני נסעתי להם הביתה, ישבתי איתם כמעט עד 1 בלילה. על מה ועל מי? בשביל מה? לא, אני לא מחפש על זה צלעשים. אני רק רוצה לומר, שתבינו, תורה נותנת לי להבין, שמע, אתה אמבולנס. אמבולנס מזמינים גם בשביל אחד. אני הולך. אני יודע את המחויבות שלי. ואני יודע טוב מאוד, שמה שצריך להגיע לי, יגיע אליי. אני לא צריך לדאוג משום דבר. אני חי עם אמונה ובהבנה ברורה שהקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר בריאה ובריאה. וברוך השם אף פעם לא עוזב, לא עזב ולא יעזוב. בחיים שלי לא הרגשתי חוסר חלילה. ברוך השם, יום יום יעמוס לנו. תודות, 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 אין ספור למי שאמר בו היה עולם. אבל, רבותיי, מכאן ועד לבוא לזרוק עלינו בוץ, ממש לא הוגן, לא יפה, לא מתאים, לא ראוי. אנחנו לא מחפשים אף אחד, אין לנו מי להתעסק, אנחנו אוהבים, אנחנו יוצאים אל העם, אני עוזר בחגים לחילונים ולדתיים ולחרדים ולמי שיבוא, אני עוזר בחגים. חלוקה, לפעמים הגענו למצב שחילקנו פה 250 אלף שקל לפני פסח. סכומי עתק. אנשים מקבלים כספים לחג, אני לא מחלק לא סוכר ולא שמן, לא כסף, חי, לך תעשה עם זה מה שאתה רוצה. אז אנשים יכול לבוא להעליל לנו עלילות כאלה? ממש לא. מה שאני אומר זה רבותיי צריכים לדעת. ברגע שאתה מחובר למקור אמיתי, שמכוון אותך נכון, אז גם השמיים הם לא הגבול לאן אתה יכול לנסוק, לאן אתה יכול לעלות. כמה חיים שלך יכולים להיות מסודרים ומתוקנים. כמה אתה יכול לדעת להעביר על פשע, למחול, להעביר. לא להיות נקמן, לא להיות אחד כזה שמחפש, בואי נו, אני מחכה לו בפינה. אני לא מחכה לאף אחד בפינה. ואין לי עסק עם אף אחד, ואני לא שונא אף אחד, ואני לא רב עם אף אחד. אני לא רוצה שיהיה לי אפילו שונא אחד. תדעו לכם רבותיי, שונא אחד בחיים, אפילו בסוף העולם זה הרבה. אחד. ואוהבים כמה שיותר זה טוב. אוהבים, אוהבי אמת. וזה העבודה שלנו בעולם הזה, רבותיי. לעבוד את הקדוש ברוך הוא, והוא לא מגביל אותך. ותמיד אתה יכול לפנות אליו, עם שיפחו לפניו לבבכם בכל עת. דבר! כל אשר יקרא ו... אני, ושתרם יקרא ואני אינה עוד מדברים ואני אשמע. רק תפתח פיך ומלא, הוא דבר איתי, אומר הקדוש ברוך הוא. תגיד לי, ספר לי מה אתה רוצה. תספוך לפני את לבך, תספר לי מה עבר עליך. תגיד לי מה נכשלת, מה עבר, איזה עבירה עשית. דבר איתי, אני אבא שלך. הרי יש דבר כזה שנקרא וידוי בפני חכם. אדם מתוודא לפני חכם זה דבר גדול. איזה בושה זה. ואני כמה פעמים, אני ישבתי עם אנשים, אני בן אדם מאוד עדין. אני בשנייה בוכה. בשנייה. אני, אם אני רואה שעושים ברית מילה, אני מתעלף על המקום. אני לא יכול להסתכל. תראו אותי שאני בסנדק, אני עושה ככה, אם הייתי יכול להביא גם שקפי ריתוך. הוא היה יכול לראות את זה. פעם, לא אשכח, סיפרתי לכם את זה. פעם הייתי בישיבה, שהייתי בן 20, אז אבא שלי שיהיה בריא היה לידי, ונתנו, לא מצאו למי לתת לצלם את הברית, נתנו לי מצלמה. אני לא יודע מה הטיפשות שלי, מה חשבתי לעצמי, ואני עומד, אני עושה ככה פתאום, מזל אבא שלי לידי. אבל אתה מצלם? אתה ברית, רד, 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 מה? אתה יכול לראות דם? לך! אתם מבינים? אני מאוד רגיש, ולפעמים אנשים מספרים לי עבירות שהם עשו, אני מתבייש יותר מהם. אני מתבייש בשבילהם. אני לא רק כדי לדעת, מתבייש לך! שטויות. אני יכול להעמיד את עצמי במקומו, אני יודע. אם הייתי במקומך הייתי עושה פי אלף יותר גרוע. לכם את האמת. לפעמים אני שומע מה הוא אומר, אני אומר, בוא נה, אם הייתי במקומך הייתי עושה פי אלף יותר גרוע ממך. ואני יודע את זה על עצמי. רק מה שמגן עליי זה התורה. הייתי במקומך במקום שלך, איך שאתה נראה היום, ואתה בלי הגנה של התורה. אני בטוח שהייתי עושה פי אלף ממך. אתם לא יודעים איזה מוח קרימינלי אני בתוכי. משוגע. אני בן אדם שאוהב להתפרע וללכת ולטייל ולטעום מהכל. אני אוהב את זה. אבל אני, מי שהגביל אותי זה התורה צמצמה אותי. אתה יודע, לפעמים אתה לוקח סיר, מבשל, אומרים תצמצם את הרוטב. אתם יודעים מה זה? אתה מבשל, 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 אתה רואה המים יורדים, ואז נשאר ככה, אתם יודעים, כל ה... הטעם הטוב, זה מה שהתורה עושה. מצמצמת לך את כל השטויות, ואז אתה נהיה מרוכז, ובום! בומבה! תראה מה יצא ממך. שברתי את השיניים, כל החיים שלי. היה לי מלחמות אימים. אני יכול לספר לכם מה שאני עברתי, מלחמות אימים. רבותיי, אני לא אוהב לספר את הדברים האלה, אני שונא את זה. אבל אני בתור ילד,
אני הגעתי למצב שהייתי שונא דתיים, שונא את הדת, זרקתי כביכול את הכל, כבר זהו, הייתי בדרך ל... ירחם השם ישמור ויציל. אני הייתי, כל המוח שלי זה היה קונג פו, ברוס לי, לשבת לראות סרטים של קראטה יום ולילה. זה מה שעניין אותי. שאלו את אבא שלי, אני יכול לתת לך לשאול את הטלפון, שאלו אותו כמה נונצ'קו היה לי בבית. אני הייתי עושה, כל יום בונה עוד נונצ'קו, כל אחד עם, עם חריטה כזאת וחריטה. אני הייתי משחק עם נונצ'קו, לא הייתם רואים אותו זז. היום אני לא יכול, אני תפס את הזקן. זה בעיה. אבל אני לא שכחתי איך עושים את זה. אבל עוד הפעם אני אומר לכם, כל המוח שלי היה שם. אתם בואו להורים שלי, יש עוד בחדר אחד מונח נונצ'קו ככה, ויש באמצע את, את הסמל של הקונג פו, נמצא באמצע, והשתבח שמו לעד, זה היה, הוא מקור ההשראה. משהו פלא. אבל רבותיי, אני אגיד לכם את האמת, כשהתוודעתי לתורה, ובאמת התחלתי לנוק, להרגיש מה זה שולחן ערוך, מה זה גמרא, אמרתי לעצמי, בואי נה, איזה משוגע אני הייתי. הייתי משוגע. וזה מה קורה לי, מה שקורה לכל אחד, רבותיי, שבאמת תואם את הטעם ממתי, טעמו ראו כי טוב השם, אני הייתי לא נורמלי. אני הייתי... כמו בן אדם בלי אוויר, בלי חמצן. התורה זה חיים. ברגע שאדם מגלה את הטעם הגדול הזה, רבותיי, תדעו לכם, הכל נשגמד, הכל נעשה קטן. הכל נעשה קטן, הכל נעלם. אז אני יכול לבוא לדון היום מישהו? אני הייתי כפסע ביני לבין ירחם השם איפה להיות. אני יודע גם אחד הסיבות הגדולות שגרמה לי באמת להגיע קצת, להתחזק, זה היה, מרת אמי עליה השלום. אמא שלי כל לילה, לידי, בלי לראות אותי בעיני. אמא שלי כל לילה הייתה מדליקה 800 נרות של צדיקים. כל לילה. ועומדת מתפללת שעה וחצי, שעתיים ככה, עם הגפור על הנר. ואני יושן במרפסת של הסלון, אמא שלי פה. דוד ילדים מדברת עם השם. תחזיר אותו בתשובה, את המשוגע הזה. ראש העולם. שם בן אדם. אני הייתי הכי דפוק בבית. הייתי עם האיקס הכי גדול בבית. זה עושה צרות, עושה איזה... אני שומע אותו מתפלט ואני אומר, די כבר, די, די עם השטויות האלה, תני לי לישון. כל לילה ככה. אבל בסוף היא ניצחה, היא כן הצליחה. תפילות שלה היו עם בחיות. אבל אני אומר לכם, רבותיי, אף אחד לא יכול לזלזל באף אחד, כי סך הכל תכלס כולנו עם יצר הרע וכולנו... מה שצריך לדעת זה דבר אחד. הקדוש ברוך הוא מחכה לכל אחד ואחד, אתה לא משנה איפה אתה. לא משנה שתהיה הכי בדרגה הכי נמוכה, תגדיר את עצמך כרשע, ככופר, כנמוך, כלא יודע מה! אח שלי, לך הוא מחכה עוד יותר מכולם. כך כותב, לא אני, תגידו הרב בלבל את המוח, ספר, ספר זה, רבנו יונה, זה שערי עבודה, שערי תשובה, בהתחלת הספר שלו, בטור הראשון, בהתחלה, התחלה של הדף הראשון, הוא כותב, למי השם מחכה הכי הרבה? ותאמר שובו לאשר העמיק ושרה. מה שמורה, אתה יודע על מי אני הכי מחכה? ואלה שימצאים הכי עמוק בתוך הזבל, איתם אני מחכה להם. יעמיקו שרה, אני ירד למטה, אותך אני רוצה. לזה השם מחכה. זה כמו אבא שיש לו בנים בבית, הוא אוהב אותם? בטח הוא אוהב אותם. אבל יש לו בן אחד שברח מהבית והיה מרדן ונעלם ושנים אבא לא ראה אותו. אני אשאל אתכם שאלה, מי אבא מצפה הכי לראות? את הילד הזה שהגיע למדרגות גדולות בחוכמה או בתבונה והוא רופא והוא, אני יודע מה הוא פרופסור והוא תלמיד חכם גדול? ודאי שהוא רוצה לראות אותם. שואל אתכם שאלה, את מי אבא הכי מתגעגע? את הבן הכי רחוק. אם הוא ידפוק בדלת, אחים שלו יקנו בו. אבא! תגיד לי, אבא, למה שיחסתי לו בחיטה? מה אני אפקע עליך? תכתה נראה, נעל אבוק. על מה יש לבכות? זה חזר הביתה אחרי 20 שנה. רבותיי, בן אדם אחרי 20, 30, 40 שנה, בא לקדוש ברוך הוא, פתאום נכנס לבית הכנסת. קדוש ברוך הוא אומר, הבן שלי, מה? יא! מה עם כל אלה? זה מה שעשית עכשיו. הנה הבן שלי. אתם לא מבינים מה שזה, רבותיי, זה משהו שאי אפשר לתאר אותו במילים. אז אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, מה אתה מזלזל בבני אדם. אני לא התיישתי בחיים שלי מאף אחד. אחרי שאני ראיתי את הרב אורי זוהר, אי אפשר להתייש מאף אחד. אחרי שאני ראיתי את הדוד שלי, דודה שלי שהייתה, רבותיי, אישה שהייתה קלה, אני לא רוצה להגיד לכם מה הייתה עושה. סיפור לי שחזר בתשובה, אמרתי, טוב, טוב, תשמרו את הבדיחות לפורים, מה זה מבלו את המוח? אין דבר כזה, זאת לא יכולה לחזור בתשובה. אמר לכם, שולמית אלוני הייתה לי ידה אדמורית. אני אומר לכם, לא ראיתם דבר כזה, זה משהו מטורף, היא הייתה מדברת, אותה אישה הזאת חזרה בתשובה ברמות שאי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. באיזה צדקות היא נפטרה, מביא לה לרעיון. אז אין לנו הבנה בנשמה של יהודי, תדעו לכם, אי אפשר לדעת. אדם יכול לגדל הכי נמוך ובסוף עולה הכי גבוה מכולם. אז מה? אז אתה יכול לזלזל במישהו? אני לא מזלזל באף אחד. אני רק אומר, רבותיי, יש דרכים בעולם איך צריך ללכת בהם.
בדרך הנכונה היא לדעת להבין גם את השונה, גם את האחר. ולדעת לתת לו את הזמן שלו. אל תבוא אליו ככה. אף אחד לא יכול לבוא לשני ככה. מי אתה שתגזול ממנו את החירות שלו? אין כזה דבר. אין לך זכות. אנחנו יכולים להציע, אנחנו יכולים לעודד, יכולים ללטף, יכולים לחבק. אני שמעתי, אני הכרתי הורים לצערי, שהילד שלהם קצת סטה מהדרך, הורים חרדים, זרקו את הילד מהבית. ומה הם הרוויחו? ואני רבתי איתם, ולא שמרו לי. מה הם הרוויחו? שהילד נעשה מרקומן, נעשה הכי גבוה בעולם. מה אתה מטורף? מה זה? הילד שלך מעד, חבק אותו. חבק אותו, תלטף אותו, תעזור לו, תיתן לו. מה? אני אספר לכם סיפור שאני קראתי. וואו. איזה סיפור מביל. אה, בסדר, אני אומר סיפור מביל, אני בטוח שבטח אתם, השבת הזאת אני קראתי את זה בעלון שלנו, בעלון של שבת. אתם קראתם את הסיפור השבועי? שם עם הרב הזה שהיה מחזיר בתשובה והיה בדואג לנערים, אז יום אחד הוא נוסע עם העוזר שלו, הוא נוסע עם העוזר שלו, הוא היה לו זמן שנייה, הוא כל הזמן היה מטפל בילדים, בנערים שנתלפלטים וכולי, שעוברים צרות בחיים שלהם, אז הוא נוסע עם העוזר שלו יום אחד למקום דחוף, ופתאום באמצע דרך איזה ילד עוצר אותו, ילד בן 14. אז הוא עוצר ומעלה אותו. הילד הזה יושב מאחורה, והוא רואה אותו שהוא נרדם. עכשיו, הרב לא שם לב בכלל שהוא נכנס. פתאום באמצע הנסיעה שיחה. עכשיו, השיחה הייתה על, אתם יודעים, על רמקול. דיבורית, מה שנקרא. והרב מדבר, שלום כבוד הרב, כן, הרב, אני רוצה שתעזור לי, יש לי ילד בן 14 שעושה לי צרות צרורות, ואני מה לא נתתי לו, והוא כפוי טובה, והוא מתחצף, והוא פה, והוא שם, ועזב את הישיבה, ומתלבש ככה, ועושה תסרוקות, ועושה ככה, והילד הזה, והרב, אני לא יודע מה לעשות, הוא הורס לנו את הבית, אני שוקל מה הרב אומר, לזרוק אותו מהבית. הרב אומר, תגיד לי, אתה מבין מה זה ילד? אתה יודע מה עבר עליו? אתה יודע עם מי הוא נפגש? אתה יודע מה עבר לו בלב? אני שואל אותך, הוא רע? אז למה הוא עושה את מה שהוא עושה? סתם! משהו מפריע לו, אמר הרב שטיינמן עליו ושלום, אני לא מכיר ילד רע, אני מכיר ילד שרע לו. אין ילד רע, יש ילד שרע לו. אנשים שאתה רואה אותם בחיים רעים, היה להם רע בחיים, הם סבלו. הם לא יודעים איפה להוציא את הזעם שלהם. אז לפעמים אתה הקורבן, אבל הוא לא מתכוון אליך, הוא מסכן. הוא עבר צרות. יש לנו בעיה והבנה, רבותיי. אנחנו ישר משליחים על עצמנו, וישר לוקחים את זה אישי, וישר לוקח את הקטע הנפגע, ואז אתה משאיר מלחמה שערה. אך לי, אין פה מישהו שנלחם בך בכלל, הוא מסכן. אתם יודעים, פעם היה מורה אחד בבית ספר, תקשיבו טוב. מורה אחד בבית ספר בהפסקה בצהריים. בהפסקה, לא יודע, הפסקת 10, הוא הולך, ילד אחד בא אליו, מחבק אותו, נותן לו בוקסים! המורה קולט, תראו איזה מורה. שהילד דופק עליו, אתם זוכרים את העטים שהיה פעם הכחולים? שהיה להם גם מאחורה את הפלסטיק הזה שלמעלה, אתם זוכרים הכחולים האלה? הוא הכניס את זה לפה וזה נתקע לו פה. עכשיו הוא דופק עליו שיציל אותו. המורה קלט את זה, עשה לו אף לו הזה, הציל אותו עם מוות לחיים. תראו לכם שהמורה הזה היה בא, מה אתה מרביץ לי? מה הילד רצה? תעזור לי, אני נחנק! הוא לא מבין את השפה, הוא חושב שהוא מרביץ לו. אבל הוא היה חכם. אמרו לו, הרב, תגיד לי, אתה השתגעת? אמרנו, אני רוצה להגיד לך, מהשמיים, כי אני רוצים לרמוז לך משהו. אתה יודע מה רוצים לרמוז לך? תראה, לך יש בן אחד, נכון? והוא כביכול בשבילך שורר ומורה. הוא עושה לך צרות. זה כואב לך? אומר לו מאוד, לא הייתי מתקשר אליך. ולאשתך, אומר לו מאוד. אמר לו, תראה, לך יש אחד כזה. אתה יודע כמה כאלה של הקדוש ברוך הוא בעולם? אתה יודע כמה הקדוש ברוך הוא בצער? הוא לא רוצה להראות לך את זה בשביל שאתה תפתח את העיניים ותעזור לאחרים? שתתפלל על האחרים? תפעל על כלל ישראל? מה אתה אומר? הרב, תודה רבה. אמר לו, תחבק את הבן שלך. תאהב אותו, תקרב אליו. אני מבין מה שאתה אומר. אני מבין אותך מאוד. אבל דרך זה לא השיטה. השיטה זה לקרב. ואתה תקשיב טוב. הם עוצרים את האוטו, הילד יורד, שמיקחו אותו טרמפ, הוא דופק על החלון, הוא אומר, איפה אתה ירד? אתה שואל אותו הרב. אמר לו, נסעתי איתכם. כן. הוא רואה אותו בוכה, אמר לו, מה אתה בוכה? אמר לו, הרב, הילד שאבא שלך דיבר, אבא דיבר, זה אני. איזה דבר מטורף, איזה נס צריך להיות שבדיוק אותו ילד עולה לאוטו, הוא מדבר איתו בדיוק, פוגש אותו בדרך לירושלים, תגידו יתר. והילד בוכה, אמר לו, הרב, אני יכול להבטיח לך. אחרי מה ששמעתי, איך אבא שלי באמת עושה למעני הכל, ואיך אני כפוי טובה, ואיך הרב דיבר עליי, אני מבטיח לך שאני חוזר הביתה ילד אחר.
שמעת מה שזה, זה מטורף. אתם מבינים מה קורה בעולם שלנו? זה מדבר סינית, הוא עונה לו ביפנית, כמו בגדל בבל. אף אחד לא, ונבלה שפתם, הוא מדבר משהו אחד, הוא מבין משהו אחר, איך קוראים לזה? אי הבנה. הוא אומר, בואי נדרך, נפגעתי ממנו. אני לא יודע מה אמרתי, מה הוא רוצה ממני? בכלל אין, הוא לא אמר כלום, ובאמת הוא לא אשם. מה הוא נפגע? אתה דיברת על אבא שלי. אני אפילו לא מכיר את אבא שלך. אני אומר, מה אתה רוצה בכלל? אין. אתם יודעים, אני אספר לכם סיפור. היה אברך אחד, שהוא סיפר. שהוא סיפר, הוא היה יושב בלילה, הוא אברך רציני מאוד, ומאוד מכבד את אשתו, יושב בלילה, ולומד כל לילה, לומד. אשתו שמחה שבעלה לומד. פתאום רואה יומיים אשתו עם פרצוף איכה, מורידה את הראש, ולא מדברת איתו, לא עונה לו. אשתי, מה קרה לך? קרה לי? ככה אתה מדבר אליי? מה אני אמרתי? מה אמרת? רגע, מה, אתה מתאמם? מה אני מתאמם? בוא נשמע, מה אמרתי? אמרת לי, לכי מכאן! לכי מכאן! מה? כן, ישבת ללמוד גמרא, אמרת לי, לכי מכאן, לך... מה התברר, הוא נזכר? הוא למד מסכת עירובין, וכתוב שם, לכי מכאן, ולכי מכאן. שבי שמע, לכי מכאן, לכי מכאן. הוא לא, אשתי, בואי תראי, הנה הסוגיה. סליחה. בכלל הוא דיבר איתה, לכי מכאן, לכי... מי אמר לך למי דיבר איתה? לא ראיתי שהיית בכלל בסלון, הייתי בתוך הסוגיה. סליחה, הכל הסתדר. אתם מבינים על איזה עולם אנחנו מדברים? הוא בכלל לא היה כלום, אנשים מפתחים, והוא שונא אותי, והוא זהו, בטח הוא מגרש אותי, אמר לו, זהו, אני שרת עם 6 ילדים, ו... תאללה, הלכת, לחי מכאן, ולחי, זה לחי, זה בכלל של מבוי, מה הוא דיבר ומה את שמעת? שהשם רק יעזור לנו, רבותיי, עם החוסר התקשורת שיש היום. היום, כל הכלי תקשורת האלה, זה ההפך מתקשורת, זה הפך את האנשים להכי קשורים. אני אומר לכם, אני הולך לפעמים לחתונות, אני רואה. אנשים יושבים לקראת החופה, אתם שמים כיסאות, דרך אגב, משהו שהוא לא צריך להיות ביהדות, בחופה וקדושים צריך לעמוד, זה דרך של נוצרים, תדעו לכם. זה לא צריך להיות. אני לא מתערב בזה. בסדר, שישבו עד החופה, זה לא מעניין אותי. אבל אתה רואה, אישה יושבת ליד בעלה, היא ככה, בעלה, מדבדר. הבן, עם הבת, השומר שבת, הבן עם הבת, כולם, אף אחד לא מדבר עם השני. לזה אתם קוראים תקשורת? זה מזעזע. אני אומר לכם, רבותיי, אין היום כימיה, אין כלום. הכל טכני. תקנה, תביא, מה עם החלב, מה... בואי נה, אין את זה, אין, העולם הזה נעלם. המבוגרים יכולים להבין אותי, הצעירים, אז מה אתה רוצה שיהיה? כאילו, הם לא מבינים משהו על. מה אתה רוצה שיהיה? הם לא מבינים בכלל משהו על, מה אתה רוצה? זה החיים. רבותיי, זה מטורף. אני אומר לכם, מי שרואה את זה מהצד ומכיר את העולם פעם, הוא משתגע. משתגע. הנה, שיהיה בריא, יאיר יושב פה, אומר לי, יום אחד אני יושב בבית, הבן שלי וחבר 30, אחד פה, אחד פה. אני אומר לו, מה אתה סומר לי? אני שולח לו הודעה. אבו קופו, הוא שולח לו הודעה. שלח לו טקסט שיביא אותו. תגיד, אתם השתגעתם, מה קורה כאן? רבותיי, אנשים שכחו איך מדברים. אנשים לא יודעים לדבר היום. לא יודעים לדבר. או שהוא מדבר, או שהוא צורח, או... נעלם. רבותיי, הכוח הגדול של האדם שהוא נקרא בן אדם, והיא האדם לנפש חיה לרוח ממללה. היחידי מדבר בכל בעלי החיים שיש בעולם, זה אנחנו. בכוח הגדול הזה שלנו, איבדנו אותו. אז מה אנחנו שומעים? אנחנו שומעים כלום. לדעת לדבר, לדעת לזרוק מילה טובה, לדעת לפרגן, לדעת לאהוב, לדעת להעניק, לדעת להגיד תודה. איזה כיף זה. תודה רבה. אתה לא יודע כמה עזרת לי. בואי, אני רוצה להגיד לך, אין דברים כאלה. אני אומר לך, מה שאתה עשית בשבילי זה... איזה דבר זה. וזה לא עולה כסף. הכי מצחיק שזה לא עולה כסף, וכולם קמצנים בלתת קומפלימנטים. פשוט זה מביא. לכן, רבותיי, גם צריך לדעת להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, על כל מה שיש לנו. אגב, אני אומר בפרט להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על התוצאות האחרונות של הבחירות שבאמת אשם נפשנו בחיים ולא נתן לעמוד רגלינו. זה ניסים שלא נתפסים, רבותיי, רצו למעוך את היהדות והקדוש ברוך הוא הראה לכולם. השב בשמיים ישחק אדוני לעג למו. אני. ביתה. מישהו אמר, קמתי בבוקר בלי מרץ, בלי עבודה ובלי עתיד. שתבח שמו לעד עולם חדש, ברוך השם, הקיץ הזה יהיה נקי מחרקים, זה אני יכול להגיד לכם. אז אנחנו מתפעלים בקדוש ברוך הוא שרק יהיה טוב. זה לא מספיק רק למה שקיבלנו, שידעו מה לעשות עם זה, ששם ייתן להם דעת
להיות ביחד, באחדות, לדעת לא לעשות מחלוקות. אני כמו ילדים קטנים, לדעת לוותר, שיצאים ייתן להם חוכמה איך להנהל את המדינה באמת בצורה נכונה, ללכת באמת בין הטיפות, לדעת את רחשי הלב של המסכנים, של האומללים, של הנכים, של המשפחות במצוקה, לעזור לחיילים. אני אומר כל החיים שלי, רבותיי, חייל בצבא הגנה לישראל, לפי דעתי, מגיע לו משכורת בומבה. חייל בצבא הגנה לישראל מגיע לו דירה בהטבה. בואי נא, הוא שירת את המדינה, הוא מסר את החיים שלו. תגיד, אתם לא מתביישים? אני צריך להגיד לכם את זה רב, והם אומרים שאנחנו נגד צבא. חלק. אם אני הייתי הראשון, הייתי חותם על זה עם 10 אצבעות, וכל הרבנים. תעזרו להם. למי הם עוזרים? איזה אחד עלה מברית המועצות. אולי הוא יהודי. במקרה הטוב, אולי הוא יהודי. אותו בלי מיסים. מקבל זה. למה? למה זה שפה במדינה לא מגיע את כל התוות, וזה שבא משם לא מגיע לו כלום? על מה מגיע לך? מי אתה? הוא עושה צבא. הוא נתן את הדם שלו פה. עולם הפוך. רבותיי, הכל הפוך. רבותיי, אם היה פה שכל של תורה, שאומרים, איזה מסכן, אני עוזב את הארץ. הדתיים עלו. תעזוב כמה שיותר מהר. אתה רוצה כרטיס, אני אקנה לך. אם אתה כזה לא נורמלי, כך, תעזוב. אני אשלם לך כרטיס, רק תלך. למה אתה מועיל? אם אתה חושב כאלה מחשבות טיפשיות, אנחנו חושבים רע? ראיתם פעם רבנים שחושבים לעשות רע לעם חלילה? יש דברים כאלה? בחיים לא. נתפלל לקדוש ברוך הוא באמת, שיאמר די לצרותינו, שלחנו במשיח צדקנו, וזכה אותנו באמת לחיות ביחד בהרמוניה, באהבה ואחווה, ושלום ורעות, בענווה, לא בגאווה, נזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן.